אנחנו בבניין הזה מדברים הרבה בשבח המשחק הדמוקרטי וכללי המשחק הדמוקרטי. עכשיו בחירות זה לא מכרז של נציבות שירות המדינה. הבן אדם, אחרי ששילם את חובו לחברה וגזר לעצמו גלות ארוכת שנים מעבר למה שהחוק מחייב, עמד לבחירה של הציבור פעמיים. פעמיים הציבור אמר את דברו. ויהיה לא נכון ויהיה מסוכן לא ליישם או לא לאפשר לציבור ליישם את מה שהציבור בחר. והציבור בחר, ולכן כל הדיבור היום על אם זה נכון או לא נכון, אני חושב שזה חוטא לכללי המשחק הדמוקרטי.